אל תיתנו לחברות המזון לעבוד עליכם. ואם אתם לא עושים כמה דברים חשובים, הם עושים את זה, הם עושות את זה, ובגדול. אני רוצה היום לדבר על אחד מהנושאים שאני חושבת שהם הכי חשובים בעצם לאנשים שאכפת לכם, להם איך הם אוכלים. לאנשים שבאמת רוצים לעשות מעשה ולהתאמץ ולאכול בריא יותר או לעשות בחירות נכונות יותר בשביל המשפחה שלהם גם כן. כי הבעיה היום של השמנה ומחלות מטבוליות, מחלות שבעצם נגרמות איך, בגלל איך שאנחנו אוכלים, כמו סקרת, יתר לחץ דם, כבד שומני, שומנים בדם, כל הבעיות האלה, לא קורות רק בגלל שאנשים אוכלים יותר מדי ולא זזים מספיק. אחת מהגורמות מהגור, לבעיות האלה שלא קשורות בכלל לכם, כאילו לאחריות האישית של כל אחד, אבל הידע יכול לשנות מאוד, זה בעצם הבעייתיות של היום של הסביבה התזונתית שלנו. והסביבה התזונתית שלנו מתחילה בסופר. בח... במוצרים שמוכרים ברמי לוי ובשופרסאברית בכל הסופרמרקטים. והעניין הוא כזה, 75% מהמוצרים בסופר הוסיפו להם סוכר. והאמת היא שהרבה מהמוצרים האלה כתוב עליהם אפילו ללא תוספת סוכר. אם כתוב לדוגמה על מוצר ללא תוספת סוכר, זה לא אומר שאין במוצר הזה סוכר. זה לא, אפילו לא אומר שלא הוסיפו לו סוכר. זה אומר שלא הוסיפו לו סוכר שלא מופיע באופן טבעי באותו מאכל. זאת אומרת שאם לדוגמה יש חטיף תמרים ולא הוסיפו לו סוכר מקנה סוכר, כאילו מה שהם מוכרים כאילו בקילוגרמי, אבל הוסיפו לו סילן, שזה סוכר שמופק מתמרים, הם יכולים לכתוב על אותו חטיף תמרים ללא תוספת סוכר. אבל הגוף שלנו, הוא קיבל תוספת של סוכר שמופק מתמרים. עכשיו בואו אני אגיד לכם משהו, סילן זה סוכר. זה 50 אחוז גלוקוז, 50 אחוז פרוטוז, למי שיודע קצת כימיקה. בקיצור הוא שהגוף שלנו מעכל ו... ומאבד את אותו סוכר בדיוק כמו סוכר שולחני. הוא לא אכפת לו אם התוספת סוכר הזה הגיעה מתמרים או מדבורים או מעץ מייפל או מפרי אגבה. לא אכפת לו, או מענבים, לא אכפת לו, הוא יודע שהוא קיבל עוד סוכר. והסוכר הזה יכול לעלות רמת האינסולין לאנשים עם סכרת, או לגרום לקדם סכרת, או לגרום להצטברות של שומן בכבד, ואז אנשים מגיעים לא עלינו לכבד שומני. ואנשים אוכלים את המוצרים האלה וחושבים שבגלל שכתוב ללא תוספת סוכר, הם אוכלים משהו שאין בו סוכר, וזה ממש לא נכון. אם לדוגמה, אני פעם הייתי ביקב ונדהמתי לשמוע ביקב הזה שהם מוסיפים סוכר ענבים למיץ הענבים שלהם, אבל בגלל שזה סוכר שמופק מענבים וה... וזה מיץ ענבים, הם יכולים לכתוב שזה 100% ענבים. הם לא חייבים לספר לנו שהוסיפו למיץ הענבים הזה עוד סוכר, ועל כל מיליליטר ששותים אותו, שותים תוספת סוכר, וזה ממש לא אותה כמות סוכר, כמו אם היו רק לוקחים ענבים וסוחטים אותם. אז, וזה קורה בהמון המון המון מוצרים. עוד דבר הוא, שאפילו אם לא הוסיפו סוכר מתוק, אבל הוסיפו עמילנים, או קמח לבן, זה בעצם סוכר. שהטעם שלו אינו מתוק. הגוף שלנו סופג את אותם על מילנים וקמח לבן כמו סוכר. הוא מעלה אינסולין. הוא עושה את כל הנזקים של צריכת יתר של סוכר עושים. אז אוכלים סוכר, אבל על התווית כתוב ללא תוספת סוכר. אז חושבים שלא אוכלים סוכר. ואנשים עם סכרת אוכלים את המוצרים האלה, ואז לא מבינים. למה אם לוקחים את התרופות, כמו שהרופא אמר, ובאמת משתדלים להקפיד על האוכל, ויש להם רמות גבוהות של סוכר בדם, למרות הכל, ואז צריכים עוד תוספת תרופות לא עלינו. ומשמינים, כי הרבה צריכה של סוכר זה הדבר הכי משמין שיש, קלוריה מול קלוריה. פעם אחת, איזה מבורכת, מישהי שעברה את הסדנה שלי הייתה בסופר, והיא צילמה לי קיר שלם, מדף אחרי מדף אחרי מדף אחרי מדף, שהיה כתוב ללא תוספת סוכר. בכולם היה דבש או, או תמרים, או כאילו מצפרות, או כאילו ריבה ללא תוספת סוכר. מה זה ריבה ללא תוספת סוכר? אם עשו ריבה מפירות, אז יש בו סוכר. המון סוכר. הוא בעצם כמעט כל כולו סוכר. אז אל תיתנו לכל מיני הצהרות בריאות דגנים מלאים. אז מה אם יש בו דגנים מלאים? אם יש בו 20% דגנים מלאים, אבל כל יתר ה-80% זה דרק וזה מזון מעובד, אז מה זה משנה שיש בו דגנים מלאים? אל תאמינו לכל מיני הצהרות בחלק הקדמי של התווית. אז עכשיו אני רוצה להגיד לכם, שלושה... דרב... דברים שצריך לדעת כדי שחברות המזון לא יעבדו עליכם. הדבר הראשון זה לקרוא את הרכיבים של כל מוצר שהוא בתוך אריזה. אל תאמינו לשום דבר שכתוב מסביב, גם אם יש איזו תמונה של איזה אישה בריאה או איזה ספורטאי על, זה לא אומר כלום. תקראו את הרכיבים. אם יש ברכיבים סוכר במילים הראשונות, או קמח לבן או עמילנים, אתם יודעים שהרוב של המוצר הזה הוא סוכר. עוד דבר הוא, ואני ומי שבגילאים יותר מבוגרים, תלכו לסופר עם משקפיים כדי לקרוא את כל הכתב הסופר דופר קטן הזה, כי זה איפה שהמידע נמצא. לא על התווית המזון, איפה שכתוב כל מיני הצהרות שבעצם באות ל, ל, לגרום לנו לחשוב שהמוצר הזה בריא, כשזה לא בהכרח נכון. עוד טיפ שאני אגיד לכם לגבי הרכיבים האלה, זה שאם יש יותר מארבעה חמישה רכבים, רכיבים, סליחה, אם <laughs> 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 הרכיבים האלה זה דברים שאתם לא יודעים מה הם, או קשה לכם לבטא אותם, זה לא משהו שיהיה אצלכם במטבח, אז אתם צריכים לדעת שמה שיש לכם ביד זה מוצר מעובד, מעובד ברמה גבוהה. זאת אומרת שכדאי לאכול כמה שפחות או להימנע מהם לחלוטין. זה לא אוכל אמיתי. זה לא אוכל שאלוקים ואימא אדמה, התכוונו שנאכל אותו. הדבר השלישי שאני אגיד לכם זה פשוט אם כן אם משהו צריך תווית מזון ויש עליו כל מיני הצהרות זה כבר צריך להדליק לכם נורה אדומה. והטיפ וה, השלישי הכי הכי חשוב שלי של לתת לכם זה תלמדו את השמות של סוכר כי יש לתעשיית המזון איזה 50 שמות של סוכר. ואם אתם רוצים לקבל לתיבת, לדואר שלכם רשימה של השמות של הסוכר, הרשימה של השמות הכי נפוצים של סוכר, חינם מתנה ממני, אז פשוט תגיבו כאן בסרטון הזה, תכתבו אני או אני רוצה או מה שזה לא יהיה, ואתם תוכלו לקבל את הרשימה הזאת. ואני מציעה ללמוד אותה בעל פה. ולהכיר אותה היטב, כי גם בזה חברות המזון עובדות עלינו, שהם שמים סוכר בכל מיני צורות ושמות שונים, ובעצם אנחנו חושבים שאין הרבה סוכר, כי זה לא מופיע בהתחלה, אבל זה מופיע שוב ושוב ושוב ושוב, ואז בסופו של דבר יש הרבה סוכר בתוכו. אז בואו ניקח את האחריות לבריאות שלנו, לידיים. אל תאמינו לכל דבר שכתוב על תוויות המזון, קחו את המשקפיים, קחו את הזמן כשאתם קונים ותתחילו לקרוא את הכתב הקטן. ודבר אחרון שאני כן אומר לכם, אם לא בא לכם לעשות את זה בסופר, יש דרך לעשות את זה באינטרנט. אתם יכולים, קודם כל כשאתם עושים קניות אונליין כדאי להיכנס גם למוצרים עצמם, יש תמיד תיאור של המוצרים, אבל יש גם אתר נהדר, בעברית שנקרא Foods Dictionary ששם אפשר לחפש כל מזון שרוצים ותוכלו לראות שם גם את הרכיבים וגם את הסימון התזונתי. אז הנה קיבלתם אני מקווה הרבה מידע וכמה טיפים ממש חשובים שיכולים ממש לעשות את ההבדל בין זה שאתם באמת כשאתם רוצים לקנות משהו בריא ומשהו טוב באיכות טובה בסופרמרקט שאתם יכולים להבדיל מתי חברות המזון מנסים לעבוד עליכם ומתי באמת מה שנראה לכם נכון הוא נכון. אם אהבתם את הווידאו הזה בבקשה תעשו לייק, שתפו אותו ואם אתם רואים את ההקלטה הרשמו לערוץ היוטיוב שלי. אני גם עובדת עם אנשים יחידים, נשים וגברים ויש לי תוכנית מדהימה. לזוגות שרוצים לעשות גמילה ביחד כתא משפחתי מסוכר וקמח. אז אם אתם הייתם חושבים אולי להיגמל מסוכר, לדעת לא סתם איזה טיפים קטנים, אבל להיכנס לסופר ולדעת בדיוק מה אתם שמים בפה כשאתם קונים משהו בסופרמרקט, זאת הסדנה בשבילכם. להתראות.